One summer day, she went away. She's gone and left me. She's gone to stay, but I don't worry, 'cause I'm sitting on top of the world. Work all summer and work all the fall. I had to take my Christmas in my overhaul, but I don't worry, I'm sitting on top of the world. I'm going down to the Frightened Yard just to meet a freedom train. But now she's gone and I don't worry, I'm sitting on top of the world. One summer day, she went away. She gone and left me. She gone to stay, but I don't worry, I'm sitting on top of the world. One summer day, she went away. She go and left me. She gone to stay, but I don't worry, I'm sitting on the top of the world. Yeah. One summer day, she went away. She gonna leave me.
going to stay, but I don't worry, 'cause I'm sitting on top of the world. Walk all the summer, walk all the fall, every day by Christmas, oh, but I don't mind, 'cause I don't worry, 'cause I'm sitting on the top of the world. Summer day, she went away, she went to leave me, she gone to stay, but I don't worry, I don't worry, 'cause I'm sitting on top. One summer day, she went away, she went and left me, she gonna stay, but I don't worry, I'm sitting on the top of the world. Well, I don't worry, 'cause I'm sitting on top of the world. You ain't gonna be your dove. Hey, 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 baby, hey. Hey, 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 baby, hey. My arms around you, all I can see is hey.
sure I ain't gonna be your dumb. Yeah, you lost your good thing now. Yeah, you lost your good thing now. You had me fooled, I found it out somehow. I got a key to the highway. Build out and I'm bound to go. I'm gonna leave here running, 'cause walking here is much too slow. I'm going back to the border where I'm better known. You know you haven't done nothing, baby, except take a good man away from home. When the moon peek over the mountain, little girl, I'm gonna be on my way. I'm gonna roam this mean old highway until the break of day. So give me one more kiss, baby, one more kiss before I go, 'cause when I leave this town, I won't be back.
I got a key to the highway. Build out and I'm bound to go. I'm gonna live here running. 'Cause walking here is much too slow. The sky is crying. Look at the tears rolling down the street. The sky is crying. Look at the tears rolling down the street. I've been looking for my baby. And my poor heart skip a beat. I saw my baby early one morning. She was walking on down the street. I saw my baby one early one morning. She was walking on down the street. But poor heart skip a beat. Is crying. Look at the tears rolling down the street.
sky is crying. Look at the tears rolling down the street. I was looking for my baby. מה המצב? בוא נראה מה קורה פה. איזה מצחיקים. זוהר גפני ורואי מלכה פה עושים עליי. שזה פוסט שלי מהבוקר. שיצאו לי מסיכות. אז הם הלכו על זה, הם עשו לי פה... זוהר, תגיד לי מה אתה עשית פה, אה? זוהר, מה אתה עשית פה? אני יכול להזמין אנשים. אני הולך להזמין אנשים. זה מה שעשיתי גם פעם שעברה. בואו נזמין אותם רגע. הזמנת חברים. בואו נזמין את החברים. נזמין. אני מזמין עכשיו אנשים לשידור. הזמן, הזמן. אני, יש לי שידור צנוע, לא עכשיו איזה משהו ככה בקטנה, מה שנקרא. יוחנן קרסל. פיש. מזמין. מעניין איך זה עובד שמזמינים ככה. די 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 די
מתאים על האנשים. הזמנתי אלפי אנשים. מה המצב? איך התמונה? רואים טוב, נכון? בואו נזמין עוד כמה אנשים. אחרת אני רואה אין פה שידור. טי-די-די. טי-די-טי-טי. טי-די-טי. אירה, מה העניינים? מה המצב? שימו, יש לי 5,000 חברים. מה זה, אחד-אחד אני הולך להזמין את כולם פה? זה לא ייגמר. זה כיף, אבל. טי-ר-ר-ט-ט-ט-ט-ט. פייסבוק הזה שינה לאנשים, שינה לי את החיים. אתה יכול להזמין אנשים בלחיצת. מה העניינים? רגע, מה המצב? איפה הבלוז? הבלוז היה, שאל מה נשמע. הבלוז היה, הבלוז, אני לא יכול לכתוב גם זה. הבלוז, מה המצב? הבלוז שאל עלייך, הבלטז. הבלוז שאל עלייך. איפה הבלוז? זוהר, אני ראיתי מה עשית שם. איך הוצאת את התמונה, שתהיה רק תמונה? טי-ר-ר-ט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 -
מחליק על מנת להציג תגובות רגשות. אלה פה תגובות רגשות. אוקיי. יפה. עכשיו מה קורה עם זה? צילום מסך. צילום מסך זה יפה צילום מסך. כן, זה היה קטע, זה היה בכלל בטעות, שתדע לך. לא ידעתי אם זה הולך, לא הולך. אמרתי זה מצחיק קצת וזה, אבל לא רציתי שאתה יודע, שאני אלך למקומות שאחרי זה אני... נכנס לצוללת. יאללה, אתה הולך לישון. נכנס לצוללת. יאללה אחי, שיהיה בהצלחה בצוללת. שיהיה לך צלילה נעימה. מה שנקרא אויה. מה, לנגן איזה בלוז? איך אני יוצא עכשיו? לנגן עם עצמי. הבנתי אותך. כן, לא, לנגן עם עצמי. איפה, אתה יודע בצפון, לא? בואו נעשה אצלכם איזה ג'ם משוגע צריך להיות לכם בפורים שם. של מלאכי הבלוז. איך אני מנקה את המסך עכשיו? אני מתנקה כאילו ש... רגע... יש בלוז מטורף, הבנתי, עם מלאכי הבלוז. תלך לשם, כדאי לך. אני קרוב אליך. צוללת שווה לנגן עם עצמי. Unable to connect chat. מה קרה? בן אדם רוצה לעשות קצת בלוז, יעני, מה קרה? ראית את השיר האחרון שלי? תנסה עם מגבון. על מה אתה מדבר, אחי? איך אני יכול לראות את השיר שלך? אתה מבין מה אתה אומר? אתה שואל אותי אם ראיתי את השיר שלך, לא אם שמעתי את השיר שלך. אתה קולט? עכשיו תגיד לי לא שאתה דוד.
טוב, אני חושב שנעבור שיעבור לגיטרה, כפר עליה, מה הייתי עושה בלעדיה? אוקיי. לא, לא את המסך, לא משנה. רשמתי אוקיי, את זה רציתי למחוק. ולא, צריך עם שרבול. הבנתי שעם איזה בד. איזה כבד כאילו, יא. עיר הזה, המתרים בוהקים בשבילך. מה תעשה לי? לא ראיתי.
Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. מה העניינים? הכל נוצץ, אה? יש בה נציצות. בהתנצצות. דווקא אפקט מגניב. תזמינו, תזמינו חברים שיצטרפו לשידור פה. בואו נעשה מהומה. בואו נעשה מהומה. ראיתם את הירח היום? דק, כזה דק. תחילת חודש. את הגיטרה החמודה שלי. ואני מבסוט עליה ממש. מה שנקרא, היא משתפת פעולה. הגיטרה הזאת משתפת פעולה. וואי, איך נהיה לי חם. מה קורה אתכם שם בצפון, אה? בצפון הרחוק. ירד גשם, עכשיו יורדים טילים מהשמיים, אה? בואו נזמין עוד כמה אנשים. גלגול אחר הייתי צפרדע
אני פשוט לוחץ, אני לא יודעת כל כך מה...
Fanny was the man. אמרו לי שפייסבוק זה פסה. באמת, עכשיו הכל הולך באינסטגרם. מה אם זה נכון? Is it true? אוי, צודק. אמר לי אם אתה אוהב אותה. It's true. הסמנתי אתמול עם מושון אב סקטאי היי מן, מה המצב? אנחנו נגנים פה בלוז היום. בלוז באקוסטית. הכיסא הזה לא נוח. היי מן, thank you.
מה כולנו מחפשים בחיים? השראה. ראיתי באיזה מקום, הוא אומר, cut all sources that not, משהו שלא נותנים לך השראה, משהו כזה. כאילו החיים זה השראה, ואתה צריך ללכת על זה. ואם אתה הולך באיזה מקום, אין לך השראה ממנו, פשוט תסתלק משם. בן אדם, תסתלק משם. וכמה אני מתחיל להסכים עם המקום הזה. אומנים זה אנשים שצריכים השראה. ואם אין להם השראה, הם פשוט נובלים. כשהם נובלים, זה לא טוב. הסרטון הזה ואני מקבל רעיונות לדברים אחרים לגמרי. חשבתם פעם כמה עולם מלא במוזיקה? שאפילו המוזיקה בפרסומות היא מתוחכמת. יש לך כל מיני... יש אפילו איזה סרט של סטלונה שעשו אותו בשנות ה-80 או סוף ה-90 שהוא מדבר על זה ש... שבעצם המוזיקה בעתיד, המוזיקה של הפרסומות תהיה כל כך טובה שיקשיבו לפרסומות. תכלס, עשו כבר את כל המוזיקה בעולם. אז למה בלוז? כי בלוז זה כמו ה... זה האסנס של החיים, זה הג'וס. זה בלי פוזה. איך אני אגיד, הוא גולמי, הבלוז הוא גולמי. שאלו את רובן פורד, עכשיו נזכרתי בשם שלו, לפני הרבה זמן דיברתי על רובן פורד. רובן פורד, גיטריסט, היה גיטריסט של מיילס דייוויס גם. הוא היה... אולי נצא מהבית קצת. I can do that. אני יכול לקחת את המצלמה, פשוט ללכת איתה. זה מה שאני הולך לעשות עכשיו. עוד מעט.
יש איזה בחור אחד שיש לו בלוג של ציור. עכשיו הבנתי מה, או נדמה לי שהבנתי מה העניין בכל הבלוגים האלה. אתה בעצם לוקח עולם, לוקח אנשים לתוך הסיפור שלך. או, ואנשים זורמים איתך בסיפור הזה. בוא נראה לך לראות מה קורה שם. וואו. תן לו בחשיכה. או, איזה קטעים. וואלה, ניקו פה. וואלה, אני עומד פה. רגע. אה, לא מגיע. אני עומד פה על גג. איזה קטעים. אני נמצא פה על הגג של הבית שלי. למה אני מדבר בשקט? תמיד נראה לי כאילו כולם ישנים פה. גדול. כן, עכשיו באמת שנהיה פה שקט, חבל לבוא. נכנס לי משהו ברגל. בואו נזר סיבוב, איזה קטעים.
נעים עכשיו בחוץ. נעים בחוץ. מחצה הקו. מחצה קו הכוכבים. אנחנו כולנו עכשיו אנשים פשוטים. ברגע שכל אחד ברגע שלכל אחד יש את המצלמה הפרטית שלו ויכול לפתוח אותה, אז הכל נהיה איבן. הכל נהיה איבן לגמרי. יש אנשים שהם יותר שוב חדורי מטרה, היו עושים נגיד את הסרטון הזה, היו עושים את הכמה שירים שלהם וזהו, שירים אותך עמומים, שירים אותך עמום. נראה לי יש כאלה אנשים שוב חדורי מטרה, היו עושים נגיד את הסרטון הזה, היו עושים את הכמה שירים שלהם וזהו, שירים אותך עמומים, שירים אותך עמום. רגע, נראה לי יש כאלה אנשים שוב חדורי מטרה, היו עושים נגיד את הסרטון הזה, היו עושים את הכמה שירים שלהם וזהו, שירים אותך עמומים, שירים אותך עמום. זה, אני שומע את עצמי. איזה קטעים. יש פה מישהו. הלו. אף אחד לא בפייסבוק, כולם ישנים. אופה. אני אמרתי איזה פליחות, אני אמרתי נעשה עם עצמי ניסוי, שם הניסוי דבר בפייסבוק. יש לי דברים לומר, זה לא שלגמרי אני מה לומר, אבל כאילו לא הייתי מוכנה שבא לי לדבר. תודה. ואז אני אומרת כאילו אולי אני אעשה עם עצמי ניסוי שככה אני כאילו יצא מה... בא לי לצאת לאזור הפראי בלי שזה יישמע סוטה. גם אם זה נשמע סוטה, זה בעיה של מי שסוטה, אני לא יודעת בכמה זה סוטה. יש מה סוטים, אבל אני לא יודעת מה זה. סקינים. נראה לי ככה הם נולדו וגם ככה היה משהו קרה להם בדרך. וואי וואי, איזה התחלה. התחלה חיובית. יש מלא דברים שרציתי לדבר, אבל לא ידעתי שבא לי לדבר אותם היום. אז אני טועה כאילו... טוב, אני אתחיל לדבר פשוט. בתכלס מכל הדברים שרציתי לדבר, כי הכל זה אותו דבר. הכל זה בא כזה ב... בכל מיני צורות של תקשורת. כאילו מרגיש לי שהדבר הכי מגניב שיכול לקרות לנו, כי אנחנו בעיקר מרגישים אור וחושך. מה זה אור וחושך? בא לי לשים לנו מוזיקה. חינות עם ראש. נראה לי אני אעשה לנו ככה.
די-ג'יי אני לא אהיה בחיים. אבל מה אכפה שאני ארקוד עם סיבוז? עזור וחושך. אור זה נראה לי לעשות את באמת את כל מה שבא לנו לעשות. הוא צודץ. עכשיו הרבה פעמים, וואי, אני יותר מקשיבה לשיר מאשר לעצמי. זה טוב. זה טוב שיש אור שמשפיע. פתאום הוא בא כזה ב... למה? אני כאילו אם אני לא אקרף למצלמה לרמה של הנחיר, של בתוך הנחיר, אני זה לא ירגיע אותי. חבר'ה, אני פתחתי חמל. אני הולכת לעשות מופע בעזרת השם בקרוב. אני לא בקטע של להחצין דברים, אבל אני מרגישה. כאילו, אני הכי בקטע של להחצין דברים, אבל אני מרגישה. בקיצור, אני מרגישה שהעבודה הזאת שהתחלתי ליצור זה ממש משהו כזה שאני מדבר לי על כל החיים כזה, ו... אז כאילו כל החיים שלי פתאום יהיו כמו חמל. מה באתי לומר? אלוהים יודע. מקודם, נשמתי שחטה. בונה, מה זה הדבר הזה עם השחטות? איזה חוצפה? גם עזרתי לדבר מראש. מה זה עכשיו שלא נעשן שחטות בחוץ כי יביאו לנו כנסות של 1,000 שקל או 2,000 שקל וכל פעם כל ג'וינט יכפילו באלפים? זה לא יכול להיות הגיוני. כי הם סך הכל עשו כזה, מה אכפת לנו אם אנחנו חוקיים או לא חוקיים? מי שעובד בכל מיני משרדים אז אולי אכפת לו, אבל שיחשוב פעמיים. אני לא הייתי משקרת לאף אחד שאני עובדת אצלו, כאילו, בקטע של אם אני מאשנת. זה בדיוק ה... כאילו, איפה אנחנו נלחמים על החופש? אם אנחנו לא נלחמים על החופש, אנחנו מרגישים אנשים מדוכאים, ככה רוב החיים שלנו יכולים חץ בשלנו. לראות, לא שאני חושבת שאני לא בן אדם בדיכאון, אבל בדיכאון לא מרגיש שאני בדיכאון. אם אני בדיכאון, אני עושה להצים את הדיכאון. לא מרגישה שאני משום מעצבן אותי. אני במחקר. אני במחקר בין העולמות. זה קורה הרבה מתוך חרמנות וייאוש. Thank you.
מה, אנחנו יושבים פה במזרח התיכון, מפציצים אותנו מכל הכיוונים, ואני מנגן פה בלוזה. הבלוז לא צמח פה. פה יותר כאלה. אני פתאום הפנטטורני. ובלוז לא מעניין אף אחד, זה אין פה קהל לזה, זה שפה שלא מדברים פה, אולי מעטים אבל לא. אז מה, אני גדל בארץ ומדבר שפה שלא מדברים פה בעצם?
מעניין. איזה תובנות. תובנות. תובנות חשובות. טוב, תשמעו כבר רבע לאחת. שכל הלהקה שלי פה הלכה הביתה. תכלס, מה אתה שר בלוז באנגלית? א', אף אחד לא מדבר את השפה. ב', אפילו אתה שמנגן גילית כל כך הרבה דברים בגיל כל כך מאוחר. מה אתה מספר? לא מצפה, גם חשבת על זה. משתף אתכם במחשבותיי. שיהיה חודש טוב, שמח. אוי, יאללה, לילה טוב.